שלום לכם, ג' אלול, יום פטירת הרב קוק. כשאני רוצה לדעת משהו בתורת הרב קוק, אני מתקשר לרב טל שאוליאן. שלום הרב טל, מה שלומך? ראש ישיבת ההסדר בחולון. הרב קוק הוא בעצם נושא שאנחנו דיברנו עליו בינינו שעות, צריך ככה גילוי נאות. ואני רוצה לשאול אותך שאלה. רציתי להזמין לפה מישהו, גם לא דתי, שדבר על הרב קוק, והרמתי עליו טלפון והוא אמר לי, אני לא מדבר על תורות פשיסטיות. זה היה המשפט שהוא אמר לי. אתה מבין את זה? וואו, אני מבין את זה לגמרי אם אתה מתייחס רק למילים. זאת אומרת, הרב קוק פעל בדור של מודרנה, של לאומיות, של רוחות, של אביב העמים, מה שנקרא. וממילא הוא דיבר גם בשפה הזו, אולי אפילו הרבה בשפה הזו. הוא דיבר על, על יחסים בין כלל ופרט, שבמבט ראשון יכולים להיראות דומים אפילו לטקסטים מהפשיזם הלייט, נקרא לזה, לא הפשיזם החזק. הוא כתב אורות המלחמה, בפשיו, בפשיזם, אז מדברים מאוד מאוד חזק על זה שמלחמה זה הדלק של האומה. אבל אני חושב שאין תיאוריה שהרב קוק יותר רחוק ממנה מהפשיזם, תסביר. עד כדי כך. כי אני יצאתי מבולבל, כי אתה כן. אומר מצד אחד הוא כתב באותה שפה, מצד שני הוא הכי רחוק ממנה שיש. כן, כן, אז זה קורה הרבה פעמים כשלומדים תורת הרב קוק בהתחלה, מתבלבלים קצת. ולכן חשוב לעשות סדר וללמוד הרבה. לפני שאומרים דעות, למגמר איניש ועד ארליס בר, זה נכון, מאוד גם בתורה של הרב קוק. קודם אדם לומד, ואז הוא סובר סברות, ואז הוא הופך להיות איש הסברה של הרב קוק. אוקיי, אז למה הוא כל כך רחוק מהפשיזם? מעולה. כי הרב קוק, למשל, לקחנו את הדוגמה של אורות המלחמה, אז כל הנושא של אורות המלחמה זה לדבר על איך ההטבה של כל העולם תעבור אפילו שהייתה פה מלחמה. זאת אומרת, בדיוק הפוך מזה שהמלחמה היא הדלק וזה חייב להיות, הרב קוק מדבר על חזון של שלום עולמי, שלום אוניברסלי, שלום הנביאים. עם הרב קוק דיברנו מקודם על הנושא של כלל ופרט. אז כמו שיש לרב קוק פסקאות על כמה הכלל הוא חשוב, יש לרב קוק פסקאות על כמה הכלל הוא בשביל הפרט. וכאן מגיעה השאלה שאולי מטרידה יותר מכל את בני הדור שלנו. האם תורת הרב קוק בכלל רלוונטית בעולם שלנו, שהוא עולם אינדיבידואליסטי בטירוף, שהוא עולם שבו אדם מחפש את החוויה הרוחנית, והרבה פחות מחפש את, בוא נגיד ככה, את גלגלי האומה שמניעים את העולם? אז אני חושב פעמיים כן. פעם אחת כן, כי דווקא כשאתה בדור נורא אינדיבידואליסטי, כדאי לשמוע גם שיטה אחרת, שיטה שאולי תרומם אותך, תפתח אותך למחשבות חדשות. אבל הפעם השנייה כן, כי יש בתורת הרב קוק גם המון התייחסויות אל הפרט. זה מופיע גם באורות התשובה, וגם באורות התורה, וגם באורות הקודש. יש חלק שלם, חלק ג' מוסר הקודש, הוא עוסק המון בזה. יש לו ספר מוסר, מוסר אביך. זאת אומרת, יש המון המון תורות, יש בפנקסים, המון תורות שמדברים גם אל הפרט. אל הפרט כדבר שם חוויה? אז על זה אני מדבר, אנחנו לא איבדנו אותם. המון המון דברים, אני אתן דוגמה אולי מספר התניה של חב"ד. היום יש תנועה שלמה להפצת התניה, מעיינותיך ועוד ועוד, ומדפיסים כל הזמן. אבל התניה בדור הראשון שלו, זה היה ספר לא מפוענח. זאת אומרת, המון אנשים למדו אותו ולא הבינו מה הוא אומר. ועם הדורות, העיבוד שעשתה לזה תנועת חב"ד, לא כתנועה פוליטית, כבעלת כוח כביכול כזה, אלא תנועה במובן הזה של הרבה אנשים שלומדים, מבררים, חוקרים, מנסים להסביר את זה בכל מיני רמות. יש טניה לגן הילדים, יש ספר מספרים טניה, על סיפורים שנלווים לספר הטניה, ועוד ועוד ועוד. העיבוד הזה עשה כל כך הרבה טוב לבעל הטניה, שבטוח שהוא שמח מזה. אנחנו צריכים לאבד את תורת הרב קוק, לא לחזור עליה במילים שלו, ולא אפילו לא להגיד את אותם רעיונות במילים שלנו. לקחת את הרעיונות הגדולים שמצויים שם, וגם לפרט אותם, לעשות להם תהליך כזה. בעצם קצת לתרגם אותם לדור שלנו. לתרגם גם לשפה של הדור, אבל גם לנפשות של הדור. ואם יש נפשות שמלאות ברצון לאינדיבידואליזם, למצוא את זה בתורה של הרב קוק, וזה לא קשה. מי שלומד יודע, יש המון. ולדבר על זה, לתת את זה לדור בצורה שהוא מתחבר אליה באמת. אני רוצה לצלול לנושא אחד בתורת הרב קוק ברשותך, שזה הנושא, הרב קוק, אם אפשר לומר, הוא מאוד מאוד חיפש את הטוב שבכל דבר. תורה קבלית של העלאת ניצוצות, ויכול להיות שכשרואים את הטוב בכל דבר, אז קשה מאוד לזהות מה טוב בי ורע בדברים האחרים, למה אני לא הם. אני זוכר, אני אספר לך חוויה אישית שלי, אני פעם ישבתי באיזה שיעור תורה, בישיבה שלמדתי בה, והרב סיפר כמה טוב החילוני, החלוץ שהולך לצבא, ודאי אם יש עוד חלוצים כאלה, והוא דיבר על החילוני שבזמננו, עד כדי כך שבסוף השיעור יצאתי ואמרתי, אם הוא כל כך טוב, אז מה אני עושה פה? מה אני עושה פה? זה אין את הסכנה הזאת? ואתה יודע מה? אנחנו רואים את הסכנה, אנחנו רואים המון המון יציאה בשאלה, בציבור הטבעיומי, אנחנו רואים אחוזים מבהילים של אנשים שמתרחקים מהדעת, בעיקר צעירים.
מאוד מאוד מבין גם את הסכנה וגם את המורכבות שאתה אומר, אבל דווקא בגלל שדבר הוא מורכב, אז כדאי להעמיק בו ולהבין בדיוק ממה הוא מורכב. זאת אומרת, את שני המרכיבים, ובתורה של הרב קוק יש מרכיב אחד שהוא מאוד מאוד כזה, מעלה ניצוצות ומדבר על הטוב שבכל תנועה ובכל דבר וכו', וזה צריך להביא לעמדה נפשית כזו של ראייה של הדברים בעין טובה. אבל יש גם מעבר. הרב קוק יודע, איך אומרים, להיכנס בתופעות בצורה חזקה מאוד. לפעמים הוא לוקח את הנקודה הטובה כדי להפיל את התופעה הזו מהשורש, הוא ממש כותב את זה בספר, במאמר למלחמת הדעות והאמונות, הוא מדבר על זה, שאנחנו לוקחים להם את הנצוצות טובות כדי שהרשעה תיפול, שהרשעה כולה כעשן תכלה, או בעשן תכלה הכוונה, היא תיגמר מאליה כשאני אקח את הנצוצות טובים ויראה את זה אצלנו. נתן דוגמה, הנושא של עולם החוויה. בסדר? כאשר אני לוקח את החוויות הרוחניות, הרב קוק לא מודגש בעולם החוויה, הוא מאוד רציונליסטי, אבל שני התלמידים הכי גדולים שלו, אם מדברים על הרב הנזיר, ואם מדברים על הרב חרלאפ, שניהם נתפסו על הרב קוק לא בגלל השכל. אלא בגלל החוויה. אלא בגלל החוויה. בגלל הרב... הדמות הרוחנית שלו גם, יש לומר. נכון. האדמור שהוא היה, בדיוק, הצדיק שהוא היה. בדיוק, הרב הנזיר, הוא היה חכם גדול בפילוסופיה, הוא מספר שכשהוא בא לרב קוק, הוא שוחח את השיחה הפילוסופית שלא הרשימה אותו כל כך. זאת אומרת, המפגש הראשון היה לא שכלי. הוא נשאר שם ללון, ואז הוא שומע את הרב קוק קורא את הקורבנות ועקדת יצחק, והנשמה שלו מתגברת מאוד מאוד, והוא אומר, מצאתי לי רב. וזה משאיר אותו אצל הרב קוק שנים, וזה אורות הקודש, וזה בדיוק. כל הפרויקט הגדול. וזה הרב חרלאפ גם. הרב חרלאפ מגיע ליפו לאיזה מנוחה מכל הסיגופים. הייתה לו דרך של סיגופים ואיסורים בירושלים, והוא מגיע למנוחה לחוף הים בהוראת הרופאים, והוא נמשך לבית הכנסת של הרב קוק, כי הוא שומע את הניגון של שירת הים. זאת אומרת, אנחנו אולי לקחנו את הרב קוק למקום שהוא מאוד מאוד שכלי, אפילו כמעט ביקורתי, והביקורתיות הזו, היא מביאה לצערנו גם חילון, היא מביאה מקומות לא נכונים בנפש שלנו. במקום למצוא את המקום של יניקת הקודש, אני רואה את התמונה פה מאחוריך, עם העיניים כלפי מעלה. זה פחד. כן, זה מביא יראת שמיים, אבל זה מביא גם... מין אהבה גדולה לדמות הזו שכל הזמן העיניים שלה היו כלפי מעלה. כל הזמן הייתה דבוקה בקדוש ברוך הוא. הוא כמו חלון, בית מקדש מעלך, חלון לשמיים, חלון לרקיע. וככה אני רואה את הרב קוק, אני חושב שככה תלמידים צריכים לראות את הרב קוק. ברגע שאתם לוקחים, אנחנו לוקחים את הרב קוק ומנסרים אותו, חותכים אותו לחתיכות, בוא נראה את העלאת הניצוצות שלו, בלי לדבר על הביקורת החזקה שלו, על החילונות, יש לו אמירה על הציונות. הציונות, הרב קוק היה מאוד ציוני, נכון? אבל יש לו אמירה לציונות, שהציונות היא תנועה שחושבת שיש בכוחה להחיות עם מת, אבל יש בכוחה גם להמית עם חי. חי. כן, זאת אומרת, משהו מאוד קשה. בדיוק, אם מבינים שיש פה מורכבות, ובמורכבות הזו אתה יכול להגיד אחים אהובים שנואים, במאמר אלבומותינו חללים, כן. אז מבינים שבעזרת שם יש דרך, אנחנו יודעים מה אנחנו נותנים לאחרים, ומתוך ביטחון עצמי, אנחנו גם יודעים לשמוע מה יש לאחרים, לתת לנו. אני בחור צעיר, מה הרב קוק יכול לתת לי? לפני הכל, תן לי איזה משהו, למה אני פונה? זו שאלה מדהימה. אני אגיד לך למה אני שואב את זה, אני אעצור אותך שנייה, אגיד לך מה אני רוצה. כי אני מרגיש, אני בזכותך אולי, אני קוקניק, אני אוהב את הרב קוק, תורת הרב קוק, כי אני לא מכיר שום דבר בסדר גודל כזה, אבל אם תגידי מה רבי נחמן יכול לתת לי, אז אני בשתי דקות שולף לך פה את ההתבודדות, ואת התיקון הכללי, ואת ההתמודדויות, ואת כל, ולהיות בשמחה, ואם תגידי מה האדמור הזה כן יכול לתת לי, אני גם שולף לך פה מספמפיילת שלם שותן לך את כל הפרטים בדקה אחת, הכל הפרצוף. תן לי לפרצוף מה הרב קוק יכול לתת לי. טוב, אז קודם כל, והנבטך תרבני. זה שאתה אומר שבגללי אתה הרב קוק זה ודאי לא, אתה אדם גדול, איש אשכולות, למדת המון גם בלעדיי. את ההספדים תעשה אחרי שאני לא אהיה פה. אז זה שלום. אבל מצד האמת, הרב קוק דיבר על מגוון מאוד מאוד רחב של נושאים, אבל אני חושב שבהכל בולטת עין טובה וראייה של שלמות, של שלום, של הרמוניה. הוא היה איש שהקונפליקט בנה אצלו שלמות ולא בנה אצלו מלחמה. וכאיש שלום כזה, כמו בברכת כהנים, הרב קוק היה הכהן הגדול מאחיו, כן? ברכת כהנים הוא היה וישם לך שלום, ככה הוא רואה כל דבר. כלומר, עצם היכולת להכיל את כל התורה זה משהו שהרב קוק לימד אותנו. בדיוק. אני זוכר שפעם אמרת לי את זה והייתי בשוק. אתה אומר בעצם, עצם היכולת שלנו לדבר פה על מה ייתן לי רבי נחמן. מה ייתן לי אדמור מחב"ד, זה בגלל שיש לי את הרב קוק שמתחלה לי את הכל ומאפשר הכל. לי. כן, אבל לא רק זה, גם רוח וגשם. רוחניות וגשמיות, קדושה שבטבע, קדושה שבחומר. כל הדיבורים האלו שהיו קיימים גם לפניו, אבל הם נכנסים מתחת לכותרת הזו של לעשות שלום. הקדוש ברוך הוא רוצה שלום, שמו שלום, והרב קוק בא לעשות שלום בעולם, בין היישוב הישן ליישוב החדש, בין רוחניות לגשמיות, בין התורות, בין ספרדים לאשכנזים. יש לו מאמר לשתי בתי ישראל, מאמר נפלא שמדבר בדיוק על הנושא הזה.
חושב שזה גם שליחות בדור שלנו, ואנשים מחפשים את זה. בחור צעיר בשיעור א' יכול לגמרי להתחבר למובן הזה שאין לו כוח למלחמות. אין לו כוח למלחמות של רבנים אפילו, מחילה שאני אומר. אבל גם זה נראה לנו לפעמים די, אובר. אפילו מלחמות פוליטיות אין לנו כוח. אנחנו פשוט רוצים שלום, עושים שלום בבית. רוצים לראות מעל את הדברים, ובאמת לקחת אותם מכיוון של שלום, כולל, לא כמו שחבטו את המילה הזאת, כן. לכל מיני כיוונים. שאלה אחרונה. אחד הדברים ששואלים הכי הרבה בזמננו זה אולי זה מצד עצמו. בסדר, הרב קוק הוא רב של דור, הוא רב של תנועה, אבל זה היה פעם, זה היה לפני 120 שנה והיום אנחנו בעולם אחר. האם הגיע הזמן להבין שאת הרב קוק צריך ללמוד כעוד רב גדול בהיסטוריה, או שאתה חושב שהבשורה עדיין לא הגיעה למקומה? אז אני דווקא אפתיע אותך, ואני חושב. אני חושב שכן, הרב קוק הוא עוד רב אחד גדול בהיסטוריה, ואני חושב שככה הרב קוק רצה שנתייחס אליו. זאת אומרת, הוא לא רצה שנגיד, אנחנו חסידי הרב קוק, והתנועה וואו. שלו היא כל כך גדולה, שהיא יותר חכמה מכולם, ואז אנחנו יכולים ללמוד את כולם. זה קצת חבד, אני לא רוצה להגיד חס שם מילה רעה על אף אדם, אבל יכול להיות שבתנועת חבד יש משהו כזה. הם לא אומרים לך, אל תלמד מהר"ל מפראג. אבל תדע, הרבי כבר למד ותכלל וסידר, ויש גם את המהר"ל בתוך ליקוטי שיחות. בדיוק. הרב קוק אומר לנו, אל תעשו ליקוקיסטים. הרב קוק אומר לנו, בואו, אני גדול בישראל, תהיו אתם גדולים. השיר הזה, יש לך כנפי רוח, שהלחינו אותו בצורה מאוד מאוד יפה. אני חושב שזה בדיוק הבשורה שלו. הוא אומר, תראו, בואו תהיו מנהיגים, בואו תגלו את התורה החדשה. אתם נשמות חדשות, אני נשמה שנולדתי בחול. אתם נשמות של ארץ ישראל, אתם נשמות של דור חדש, של דור גאולה. מה הוא בעצם גורם לנו? להרגיש שאנחנו צריכים ליצור תורה חדשה. הוא נותן לנו בעיקר משימות. הוא אומר לנו בהקדמה להניה, לכו תחרשו את שדה האגדה, יש כל כך הרבה עבודה. אם אנחנו נשאר רק בספרים שהרב קוק אמר ללמוד, הקדמות הרמב"ם במשנה וכוזרי, וזה, ונדקלם את מה שבעצם הרב קוק כבר די עבד עליו, אז זה בדיוק לא להיות תלמיד של הרב קוק. להיות העתק זה לא להיות תלמיד. להיות תלמיד זה דווקא להבין את הדבר הזה. יש לנו מה לחדש עוד ועוד. אנחנו ניקח את המשימה הזאת בחיים שלנו. הרב טל שאוליאן, ראש ישיבת ההסדר חולון, תודה רבה לך על הדברים הנפלאים. אמן, תודה לך, אשריך.